יצא עכשיו מהתנור פשטידות פסטה פיצה עם זיתים, תירס, גבינות, שמן זית וקטשופ, טעימות וקלות הכנה. פשטידת פתיתים עם תירס וגבינות. יש לי כאן כמות גדולה של מים, משהו כמו 2 ליטר, שמתי ככפית מלח, אני שמה שמן משהו כמו כף. עכשיו יש לי פה חבילת פתיתים עגולים, כל אחד יכול לשים פתיתים שהוא רוצה, אם זה פתיתים מאורחים או בצורת חישוקים. אני שמה בתוך המים, אני מבשלת בדיוק כמו מקרונים אל דנטה, לאחר מכן אני אסנן אותם ואני אשטוף אותם. להכנת הבלילה אני שמה בתוך הקערה 1 קוטג', מיכל 1 של קוטג', מיכל 1 של יוגורט, כ-300 גרם גבינה צפתית, או מי שיש לו בולגרית או פטה יכול להוסיף, זה ייתן לו טעם טוב. אני שמתי פה מוצרלה כי זה מה שהיה לי בבית. כ-150 גרם גבינה צהובה, שמתי גבינה 9% צהובה, אפשר מגורדת, אני קראתי אותה לחתיכות קטנות. אני שמה שמן זית כתית מעולה, משהו כמו שליש כוס, בכוס חד פעמית לשתייה קרה, לא כוס אוניברסלית כי זה יוצא כמות יותר גדולה, אני טיפה יוריד כי שמתי יותר מדי. אני שמה 4 ביצים, צריך להוציא, אם נפלו קליפות צריך להוציא. חסרה לי עוד אחת, אני מיד אביא אותה כי פשוט הקליפה נשברה פנימה ואני לא רוצה להתעכב. ביצה מספר 4, אני מערבבת. אני שמה פלפל שחור גרוס, אני שמה כפית שטוחה של מלח. מי ששם גבינה צפתית, גבינה בולגרית או אחרת, מלוכה, אז להיזהר עם המלח, ניתן תמיד לטעום ולשפר טעמים, להוסיף עוד כל מה שצריך תוך כדי טעימה. עכשיו יש לי פה גזר, תירס, אני לקחתי 3 קלחים שנשארו לי ופשוט הוצאתי את הגרנים, אם לא אז פשוט קופסה אחת של תירס מסוננת, קופסת שימורים.
אני מוסיפה משהו כמו חצי צרור פטרוזילי, סליחה, שמיר, מי שאוהב פטרוזילי יכול להוסיף, שמיר קצוץ. יש לי כאן קמח בכוס חד פעמית, אני תחילה מוסיפה רק חצי כמות קמח שניפיתי קודם. קודם בישלתי פתיתים בדיוק כמו שמבשלים פסטה, ואני רוצה להוסיף אותה לעיסה. אני חושבת שאני לא אוסיף את כל השקית שבישלתי, אלא רק נתחיל עם חצי כמות. זהו, אני לא מוסיפה עוד פתיתים, אלא רק חצי כמות, זה מספיק. אני כעת אתאם את העיסה שלא חסרים מלח, פלפל ועוד משהו. חסר עוד מעט של מלח. וטיפה של פלפל שחור. לבסוף אני מוסיפה שתי כוסות של זיתים, טבעות. אני מערבבת. עדיף לשים שלוש כוסות ויותר, ככה המאפה יצא יותר טעים. לזה גם צריך להיזהר עם המלח, כי הזיתים הם גם מלוכים מספיק. זהו, אני תקף יעביר את העיסה לתבניות כאלה, אפשר בתבניות של מאפינס, בתבנית של מאפינס, כל אחד מה שיש לו בבית. מה שכעת אני עושה, הנחתי את התבניות הקטנות אישיות בתוך תבנית גדולה. אני לוקחת ספרי תרסיס שמן, מרססת היטב מהצד, דופן ובסיס. אני לא רוצה שהם ידבקו לי המאפים. וגם אם הם ידבקו זה לא נורא, אפשר לאכול את זה מתוך התבנית, כן? זהו. אני לוקחת מן העיסה ואני ממלא. מזגתי את כל העיסה לתבניות האישיות, עכשיו או שאני מרססת עם תרסיס של שמן זית מלמעלה, או שאני פשוט לוקחת שמן זית ופשוט מעל, קצת מזלפת, מטפטפת מעל כל השתידה. אני אופה את הפשטידות האלה בתנור שחומם לחום בינוני, משהו כמו 160-170 מעלות, בסביבות 25-30 דקות, עד אשר הכל מזעיב ויפה. מזגתי אותם, שמתי שמן זית, עכשיו על כל אחת אני פשוט אטפטף קצת קטשופ.
אני פשוט טיפה ארבב שזה ייכנס, הקטשופ ייכנס לתוך כל פשטידה. זה גם ייתן טעם דומה לפיצה וגם יסייע לנו ביופי של המאפים. זהו, אני פשוט אפה את זה בחום של 160 מעלות, חום בינוני, עד אשר הפשטידות מזיבות, משהו כמו בין 25 עד 35 דקות. יצא עכשיו מהתנור פשטידות פסטה פיצה עם זיתים, תירס, גבינות, שמן זית וקטשופ, טעימות וקלות הכנה.